היי, בסרטון זה נראה כיצד נוכל לגשת לדוחות המוטמעים החדשים שלנו באפגרייד. פשוט ניגש אל התפריט העליון ונלחץ על הדוחות. נתבקש לבחור אחד מהדוחות שהוקצו ליוזר ומיד נראה את הדוח נפתח. אנחנו יכולים לסגור את סרגל הסינון הצדדי ולהרחיב את הדוח שלנו למסך מלא. בצלילה ישירה לדוח שלנו ניתן לראות שהדף הראשון הוא ניתוח בקשות שירות. כאן תראו את כל מה שקשור לבקשות השירות באתרים שלכם. יש נתונים לפי בקשה, לפי קטגוריה, אתר, משתמש וספק ועוד. בעמוד הבא יש לנו את ניתוח ה-SLA שלנו. עמוד זה מראה לנו את כל מה שרלוונטי ל-SLA של הקריאות. כדי לייצא את הנתונים, פשוט לוחצים על פריט אקראי בטבלה, על תפריט 3 הנקודות, ולוחצים על ייצוא. העמוד הבא הוא ניתוח תוכניות העבודה, ואחריו הדוח הרבעוני והשנתי. לבסוף, דוח הבקרה המפורט מראה לנו סקירה הוליסטית של הנתונים שלנו. בואו נשתמש בסרגל הסינון כדי למצוא את כל בקשות השירות שזמן הטיפול שלהם עבר. כאן באמת נרגיש את הערך המוסף של דוחות מוטמעים באפגרייד. ניתן לבחור אחת מבקשות השירות, ועל ידי לחיצה על כפתור הקישור הזה, אנחנו מופנים מיד לקריאה באפליקציה. אם נחזור לדוח המוטמע שלנו, בואו נסתכל שוב על האופן שבו ניתן לייצא נתונים. על ידי לחיצה על פריט אקראי בטבלה ודרך תפריט 3 הנקודות ולחיצה על ייצוא, תוכל לייצא את הנתונים שלנו לאקסל. כדי לנקות את הנתונים האלה, נתחיל במחיקת השורה האחרונה הלא רלוונטית, בחירת כל הנתונים, ולחיצה כפולה בין שתי שורות כדי להרחיב את הנתונים שלנו. בשלב הבא, נבחור את כל הנתונים, ודרך לשונית ההוספה נייצר טבלה כדי לארגן ויזואלית את המידע שלנו. בחזרה באפגרייד, ניתן לראות שיש גם כפתור ייצוא מוטמע. ניתן לייצא נתונים כ-PDF או כ-PowerPoint. בבחירה לדוגמה ב-PDF, נשים לב כיצד הדוח המלא עם כל הוויזואליות מיוצא כ-PDF. וזה כל מה שצריך לדעת על דוחות ה-BI המוטמעים החדשים באפגרייד.